החלטה 1325 מדברת על ייצוג נשים במוקדי קבלת החלטות בנושאים מדיניים וביטחוניים, אבל יש לה עניין מהותי שהוא אולי מסביר לנו למה הייצוג הוא חשוב. הייצוג הוא חשוב לא בשביל שנשים תנהלנה את המלחמות במקום גברים, אלא בשביל שיהיה שלום. בדיון שהתקיים השבוע בכנסת, בוועדה לקידום מעמד האישה, התמקדו בשילוב נשים במוקדי קבלת ההחלטות בנושאי שלום וביטחון, בעיקר לאחר צוק איתן. מאסתי לראות נשים בתקשורת כמי שאורזות את התרמילים, שולחות חבילות, באות לעודד ובשלות, ואחר כך לצערנו גם מקוננות. ואנחנו מודרות לחלוטין מהשיח החשוב ביותר, וזה השיח על מלחמה ושלום. כל התהליך של בדיקת מלחמת, מבצע צוק איתן, הוועדה שבוחנת, אין בה אף אישה. מי שבוחן, בוחנים את המסקנות, את ההתארגנות, את הביקורת, את כל אותם דברים, אלו גברים, רק גברים, למרות שאנחנו כמה חברות בוועדת חוץ וביטחון. שיחות על הפסקת אש, הסבבים האחרונים שראינו בקהיר, הם בעצם המקום שבו חלק מההחלטות החשובות ביותר דה פקטו לגבי העתיד או ההמשך של הסכסוך כאן נקברת. גם כאשר יש את הדברים הכי דחופים בעולם, שכמובן זה ביטחון, ביטחון לאומי, הכי דחופים בעולם, גם שם חייבות להיות נשים, וגם שם לדעתי צריכות להיות נשים מגוונות. המבט של הנשים לא בא רק מהקנה של התותח. קודם יורים, אחר כך דנים במשמעויות. אנחנו מביאות שיח אחר לנושא הזה. קואליציית ארגונים המקדמת את יישום החלטת האום 1325 בישראל, ערכה סקר ממנו עולה כי קיים רוב בישראל שתומך במעורבות נשים במסע ומתן ובתהליך המדיני. ערכנו סקר שנועד לבחון איך הציבור תופס את הנושא של מעורבות נשים בתהליכי המסע ומתן המדיני. רוב הציבור, 66% בסך הכל, מסכים שמעורבות נשים עם תחומי המומחיות השונים תתרום למסע ומתן המדיני, וסבור שהמעורבות הזאת גם תעזור בבניית פתרון ארוך ובר קיימה. 44% מהאוכלוסייה סבורים שיש צורך במעורבות יותר נשים מאשר המצב הנוכחי היום. כמעט 40% מהציבור, 37% ליתר דיוק, אומרים כי אם מפלגה כלשהי תקרא להכניס יותר נשים לתהליך המסע ומתן, זה יעלה את הסיכויים שהם יצביעו לאותה מפלגה. נשים, גם מהמגזר היהודי וגם מהמגזר הערבי, יותר תומכות בשילוב נשים במסע ומתן. זה לאורך כל הסקר. בקרב האוכלוסייה הערבית וגם בקרב נשים ערביות, התמיכה עוד יותר גבוהה. והתוצאות האלה מלמדות לדעתנו לא רק על הנכונות לראות את הסכסוך המתמשך כעניין שמורכב, שהפתרון שלו מצריך הכללת מגוון נקודות מבט וחשיבה מגדרית וההבנה שיש כאן עוד תחומי מומחיות שאולי שנדרשים לעניין, אלא גם על האמון שהציבור רוכש כלפי נשים והיכולת שלהם להגיע לפתרונות האלה. למרות התמיכה הרבה של האוכלוסייה הפלסטינית במעורבות נשים בתהליכי שלום וביטחון, כפי שעולה מהסקר, לא נכחה אף אישה פלסטינית בדיון. חלק מהעמותות הערביות הסתייגו והחרימו את הדיונים בישראל סביב ההחלטה. בגלל התעלמות הדיונים מהכיבוש ועיסוקם רק בסכסוך. אסור במציאות של כיבוש להסתפק במונח הניטרלי סכסוך, שמתעלם מהיות נשים באזורנו קורבן הן למלחמות והן לכיבוש. שילוב נשים במוקדי השפעה פוליטיים, שיחות ופתרון סכסוכים התגבש כערך, בהנחה ששילוב קורבן מעצם היותו קורבן יוביל לחתירה ולצדק. אנחנו לא יכולים להתעלם שבצד אחד של השולחן אנחנו ננהל דיון על נשים במוקדי קבלת החלטות ועל כמה זה חשוב, ומצד שני נתעלם מהמהות של זה. נשים שמעודדות גיבוש אינן יכולות להיות חלק ממאבק פמיניסטי.